בחור צעיר שאני עד היום בקשר איתו למעשה, כבר 4 שנים, שהגיע לתל אביב, התגלגל לפה ללא עורף משפחתי, צעיר להט"ב מהחברה הערבית, והגיע מחוסר דיור, ממש תדמייני, מגיע לתל אביב עם 2 מזוודות. ככה הכרתי אותו, בעצם ללא מקום מגורים, הוא נכנס לאיזשהו שלטר פה בדרום תל אביב, והגיע לקורס. עכשיו, בהתחלה שנפגשנו, הוא היה מאוד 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 ביישן, ולא דיבר הרבה עברית, כאילו בצורה מספיק טובה. אני יכולה להגיד לך שממש חיפשנו באופן פיזי, הסתובבנו ביחד, אני, הוא ועובדת הסוציאלית שעבדה איתי גם אז, עם המזוודות שלו, ועברנו מהשלטר הזה לשלטר הזה, והיה צריך להשיג כל כך הרבה דברים בדרך בעצם, גם למצוא מקום עבודה. ידענו אבל שהוא ימצא מקום עבודה, זה תהיה ההתחלה של השיקום. ידענו רק כל מה שאנחנו צריכים זה למצוא את המקום עבודה, ואת הקצבת נכות ואת כל המיצוי זכויות, וידענו שברגע שיהיה את זה, אנחנו נצליח בעצם, זה יהיה הדלת כניסה שלו לעולם, שהוא לא שלטרים זמניים, שהוא צריך לפחד על הדברים שלו ולשמור עליהם, וגם היה פער מאוד מאוד גדול בין איך שהוא רואה את עצמו וחווה את עצמו, למה שהעולם מציע לבחור ערבי ללא משפחה גיי, שבשביל להתפרנס עוסק בזנות. הוא ראה את עצמו כסופרסטאר, ועושה שיער, ועושה איפור, וממש אהב להתלבש יפה, והוא היה צריך לגור בשלטרים, וברגע שמצאנו עבודה, בעצם זה היה השינוי, והוא יכל ללכת ולעשות משהו שהוא אהב, שזה, בסוף הוא היה כאילו עבד באיזושהי חנות אופנה למשך כמה שנים, החזיק את העבודה, הרוויח המון כסף ברמה שהוא טס למדריד. ואני זוכרת שזה היה ממש סיפור שהוא סיפר לי איך הוא טייל, והוא היה בחול, וזה היה מדהים בשבילו, וגם עכשיו זה הפך לאיזו נקודה, שכל פעם שהמצב שלו שוב חוזר אחורה, ושוב הוא נכנס למצב כזה משברי, אז יש לו כבר בראש תמונה שלו שהוא אחרי. יש לו כבר בראש את התמונה שלו שהוא בא עם הדרכון וטס למדריד. אז הרבה אנחנו לפעמים שאנחנו נפגשים, הוא אומר, נועה, וואי, אני רוצה שוב לטוס, אני רוצה שוב. ואז אנחנו מדברים על זה, אוקיי, אז מה היה? איך הגענו ללטוס? עבדת יותר סדיר, זאת אומרת, תמיד יש איזה משהו עכשיו שאפשר לחזור אליו.